כדרכנו, בחודש אלול השתדלנו ללמוד דברים שהם קשורים לעניין הדיומה. מה זה עניין הדיומה? זה בעצם חודש אלול, אתה יכול לראות אותו כהכנה לראש השנה, הכנה ליום הכיפורים. יום הכיפורים זה המצווה הזאת של מצוות התשובה. אז תמיד השתדלנו ללמוד דברים שקשורים לענייני תשובה, אין ברמב״ם בהלכות תשובה, ואין במסילת ישרים, סליחה, בשערי תשובה. ושנה שעברה דיברנו על הרמח"ל, על מאמר החוכמה, על התפילות של ראש השנה. אז השנה אנחנו גם כן נמשיך לראות בשערי תשובה, ונראה את השער הרביעי בחילוקי כפרה. יש רבנו יונה הקדיש שער שלם לחילוקי כפרה, דהיינו, מצוות התשובה, אז אדם עכשיו בתשובה, ואז אנחנו אומרים, מתכפר לו. האם הדברים הם כל כך פשוטים? האם יש בזה דרגות? האם אם אדם מתכפר לו, אז כבר באמת אין לו בכלל עונשים, אין לו בכלל איסורים, אין לו בכלל תוצאות למעשה העבירה שלו. אז כבר אנחנו דיברנו פעם בדרשת שבת תשובה, על הגמרא במסכת יומא, בדף פיבה ועמוד א', שאל רב מתיה בן חרש את רבי אלעזר בן עזריה ברומי, כלומר רואים שרב אלעזר בן עזריה גם כן, הוא הגיע לרומי, שמעת ארבעה חילוקי כפרה שהיה רבי ישמעאל דורש, אמר שלושה הם ותשובה עם כל אחד ואחד, עבר על עשה ושב, אינו זז משם עד שמוכלים לו, שנאמר שובו בנים שובבים, עבר על לא תעשה ועשה תשובה, תשובה תולה, ביום הכיפורים מכפר, שנאמר כי ביום הזה יכפר עליכם מכל חטאותיכם. אומר רש"י, שובו בנים ומיד הרפה. למדת שיש עבירה שמתכפרת בתשובה לבדה. כי ביום הזה יכפר. למדת שיש עבירה שצריכה יום הכיפורים. כלומר, יש עבירה שהתשובה לבד מכפרת, יש עבירה שצריכים גם את יום הכיפורים. כי ביום הזה יכפר עליכם. אז ביום הזה יכפר עליכם. הרי אמרת, שובו בנים שובבים, דיינו, התשובה לבד מועילה. בכך יש עבירות ויש עבירות, והדבר נידון לפי חומרת העבירה. אז מסתבר שעבירה הקלה ביותר, זה ביטול מצוות עשה. אדם לא עבר על מצוות לא תעשה. אבל כשאדם עבר על מצוות לא תעשה, מה ההבדל בין שני הביטול מצוות עשה, והם עבר על לא תעשה? אז אדם ש... עבר, ביטל מצוות עשה, זה בשבע אל תעשה. אין כאן כל כך את העניין הזה של המרי. אבל כשאדם עושה מעשה נגד, התורה אומרת אל תעשה, ואדם בקום ועשה עושה את המעשה נגד מצוות התורה, הדבר הזה ברור הדבר שיותר חמור מזה שאדם יושב בשבע אל תעשה, והוא לא מקיים את המצווה. ממשיכה הגמרא ואומרת, עבר על קריטות ומיטות בית דין ועשה תשובה, תשובה ביום הכיפורים תולים ואיסורים ומרקים, שנאמר ופקדתי בשבט פשעם ובנגעים עוונם. אומר רש"י, למדת שיש עבירה שצריכה איסורים, ומסתברא הקל לקלה והחמור לחמורה. אבל מי שיש בידו, יש חילול השם בידו, אין כוח בתשובה לתלות, ולא ביום הכיפורים לחפר, ולא ביסורים למרק, אלא כולם תולים ומיטה ממרק, שנאמר ונגלה באוזני השם צוקות, אם יכופר יבון הזה לכם, עד תמותון. אז בגמרא הזאת יש לבדוק, יש לברר, כמובן, בפשט הגמרא, מאיפה הגמרא יודעת, פקדתי בשבט פשעם ומדגים עוונם, מי אמר שהוא עשה שם תשובה? אולי מדברים שהוא לא עשה תשובה. ב' כאן, כשאנחנו מדברים על אותם ארבעה חילוקי כפרה, האם מדברים על אדם שעבר בשוגג? אולי מדברים דווקא על אדם שעבר במזיד?
אז זה בגוף הסוגיה מה שצריכים לברר. רבנו יונה, השער הרביעי, בעצם הוא מתייחס לגמרא הזאת, וזה הכותרת שהוא כתב בחילוקי הכפרה. ואז כותב רבנו יונה, כדרך שיש לגוף חולי ומטווה, כן, יש לנפש, ומה זה החולי של הנפש, ומטווה הנפש וחוליה, מידותיה, הרעות וחטאיה. אז רואים כאן, רבנו יונה מתייחס לשני דברים. מה זה שהנפש יש לה מחלות, החולי, זה מידות הרעות וחטאים. יש פה שני דברים, יש את החטאים, העבירות, וגם המידות הרעות. המידות הרעות זה מצווה, לא מצווה, או שעצם הדבר שיש לאדם מידות רעות, זה בעצם יש חולי לנפש, כמו שרב חיים ויטל אומר, שהמידות הן הקדמה לתורה. דיינו בהתחלה צריך להיות שהאדם יהיה בן אדם שלם, בן אדם שלם זה בעצם כל העניין של המידות, מי שמתבונן רואה שבאמת כל מידה זה השחתה בנפש. והתורה באה ומצווה מדברת לאדם שיש לו בעצם נפש שלמה. ומה מבואר פה ברבנו יונה, דבר הפשוט, דהיינו, כשאדם עובר עבירה, יש בעצם שני דברים שאדם עושה. ככה הייתי אומר בהיגיון, וככה באמת גם כתוב בספרים. דבר ראשון, אדם עבר על ציוויו של המלך. הקדוש ברוך הוא ציווה, ואדם עבר על הציווי. דבר שני, וזה מה שמבואר פה ברבנו יונה, הציוויים של הקדוש ברוך הוא, אם אדם עובר עליהם, הכוונה זה יוצר פגם בנפש של האדם. זה כמו מחלה, זה יוצא פגם. דהיינו, ניתן דוגמה, כפי שהדוגמה שנותנים, שאם האבא מצווה על הבן שלו, אל תעשה דבר, והבן עושה את הדבר, ברור דבר הוא ממראה את פי האבא. אבל אם למשל, האבא אומר, אל תאכל את הדבר הזה, כיוון שהדבר הזה הוא מזיק לך, הדבר הזה זה רעל, הדבר הזה פשוט הוא מקלקל את הבריאות שלך. ואדם ילך ויעשה נגד מה שאביו אמר לו, אז נוסף לזה שהוא ימראה את פי אביו, מהפירוש באמת יש את התוצאות למעשה שהוא עשה, מהפירוש האדם הזה עכשיו יש בו מחלה בגוף, וזה מה שכתוב כאן ברבנו יונה. רבנו יונה אומר שאדם עובר עבירה, זה לא רע כשאדם ימרא את פי הקדוש ברוך הוא, ועל זה הוא צריך לבקש, נגיד ככה, על זה היה שייך להגיד, אדם שב בתשובה, אדם מבקש סליחה, כמו שאדם פגע בשני, נגיד, אדם פגע, העליב את חברו, אז החבר נפגע, אז אחר כך הוא מצטער, מתחרט, מבקש סליחה, ועל ידי כך, טוב, אז אדם יש לו לב טוב, הוא מוכל וסולח, בסדר גמור, אבל כל, עכשיו חזרנו למצב, אולי חזרנו למצב שהיה לפני כן, אנחנו צריכים עוד לראות ולבדוק את הדבר הזה. אבל פה מה שמבואר, שהחטאים הם לא אך ורק שאדם אמרה את פי הקדוש ברוך הוא, ברור הדבר שהדבר הזה קיים. אלא פה רבנו יונה מתייחס לפגם, לקלקול שהדבר הזה גרם בנפש של האדם, וזה מה שהוא אומר, כדרך שיש לגוף חולי ומטווה, כן יש לנפש, מה? חולי ומטווה. ומה זה מטווה הנפש וחוליה? מידותיה הרעות וחטאיה, ומעניין מאוד שרבנו יונה הקדים את המידות הרעות לחטאים ולעבירות. ובשוב רשע מדרכו הרעה, דירפא השם יתברך חולי הנפש החוטאת. כלומר, הייתי יכול להבין ולומר שהתשובה היא, אדם מבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא מוחל לא על מה, על מה שהוא אמרה את פיו. אבל התוצאות הרעות שהאדם גרם על ידי זה שהוא עשה את העבירה, אולי התוצאות האלו הם ימשיכו באמת, הוא קלקל את הנשמה שלו. אז אומר רבנו יונה, בשוב רשע מדרכו הרע, ירפא השם יתברך חולי הנפש החוטאת. כלומר, הכוונה היא, מי צריך לרפא את זה? רק הקדוש ברוך הוא יכול לרפא את זה. רק הקדוש ברוך הוא יכול לתקן את הקלקול שאדם בעצם קלקל בנפשו. דיינו, בעצם אולי, היה צריך את תשובת המשקל. אולי אדם חטא קלקל בנפשו, אז אולי הוא צריך לעשות איזה דברים שהם יתקנו את מה שהוא קלקל, ואולי אי אפשר. ואולי אם אפשר, צריכים לעשות איזה מעשים מאוד קשים כדי לתקן. כתוב לו, ובשוב רשע מדרכו, ירפא השם. איך באמת נרפא המחלה של האדם? רק הקדוש ברוך הוא זה שמרפא את הפגם שאדם פגם בנפשו.
עכשיו, רבנו יונה אומר את הדברים האלו, לא רק כלומר, הוא צריך להביא לזה מקום, הוא לא יכול להגיד סתם דברים. מי אמר שזה ככה? רבנו יונה, מה פירוש? מביא פסוק. זה אחד מהדברים המיוחדים בראשונים. אנחנו הרבה פעמים רגילים לתת כל מיני דרשות, כל מיני מאמרי חז"ל ולבנות, כל הראשונים הם לוקחים פסוקים ורואים מה כתוב בפסוק, והם לומדים את הדבר הפשוט שהפסוק בא ללמד אותנו, ומכוח זה, מה פירוש? זה כתוב. אנחנו בעצם היינו צריכים לקרוא את מה שכתוב בתהילים, מה שכתוב בפסוקים, ולראות מה הדבר הזה, להבין את המשמעות הפשוטה של הדברים. זה מה שמביא פה רבנו יונה, כמו שנאמר, הוא לא מביא לנו דברי חז"ל. הוא מביא פסוק, השם חונני רפאה נפשי, כי חטאתי לך. כלומר, מה כתוב בפסוק? אדם מבקש רפואה מהקדוש, למה הוא צריך לבקש רפואה מהקדוש ברוך הוא? מה, הוא חולה? הוא בריא ברמה חבריו שעשה גידיו. אבל מה פירוש? אדם שעבר עבירה, באמת הוא חולה. כמו שאומר רבנו יונה, יש לנפש חולי ומתווה. ולכן, אחרי שאדם עשה תשובה, אז הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, השם חונני רפאה נפשי, כי חטאתי לך, ונאמר, ושב ורפא לו. מה המכנה המשותף לשני הפסוקים האלו, ששני הפסוקים האלו מדברים על התשובה כרפואה. למה מדברים כרפואה? רפואה יש למי שהיה חולה. אז הפשט הוא שבאמת, כשאדם עובר עבירה, אז הוא פגם בנפשו, יש חולי לנפש, והתשובה, אנחנו מבקשים, מי נותן כאן את הרפואה? רק הקדוש ברוך הוא נותן את הרפואה כתוצאה מהתשובה שאדם עשה תשובה. אז אנחנו מבקשים שהקדוש ברוך הוא אחר כך, לא רק שהוא יסלח לנו על זה שאנחנו אמרנו את דבריו, אלא גם שהוא ירפא את הנפש החולה. ועל דרך שימצא פעמים בתחלוי הגוף שהקל החולי מעליו, ועלתה ארוחת רוב המדווה, כלומר, יש גם מחלות שבאמת המחלה היא לא כל כך קשה, ואז ממילא הרפואה היא בעצם מסלקת את רוב החולי, ועוד לא ינקה הגוף ממנו זולתה במשתה המשקים המרים, ועד שיסבול הצער בעינוי נפשו מכל מאכל תאווה. כלומר, מילים אחרות, לא שמדברים על המחלה קלה, לא, שיש מחלה, אדם לוקח סמי רפואה, אדם עושה רפואה, אז לפעמים זה מקל את המחלה, אבל לא מסלק לגמרי את המחלה. ולסלק לגמרי צריך לעשות עוד יותר סמים, עוד יותר רפואות שהן יותר קשות על האדם, ועל פי הכוח של הרפואות, כך המחלה הולכת ומתרפאת. כן, יש נפש חולה מאבון רב, ואף על פי שנרפא רוב החולי ושר מרבית חלקי העונש אחרי התשובה, ושב השם יתברך מחרון אפו, לא תנקה הנפש עדנה מן החולי ולא נרצה אבונה, עד אשר יבשר החוטא ביסורים ויוכח במחוב ותקרן אותו רעות רבות וצרות. כלומר, מה הוא אומר? גם אותו דבר, אנחנו אמרנו, העבירות של האדם זה בעצם עושה גורם מחלה לנפש. אז גם התשובה, אז ככה, אדם שב בתשובה, אז הקדוש ברוך הוא בעצם שב מחרון אפו. בסדר? שם מחרון אפו? מה זה שם מחרון אפו? חרון אפו היה על זה שהוא אמרה את פיו של הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא אוכל וסולח לו על זה שהוא אמרה את פיו. אבל בסופו של דבר, הנפשו עכשיו היא חולה, אז הרפואה של הנפש בחמת המעשה העבירה, פה זה כבר צריך, נכון, איך כתוב בשב ורפא לו, אבל כמו שאתה הולך לרופא, והרופא נותן לך לפעמים סמי רפואה קלים וקשים, הרופא סתם הוא לא עושה אוקוס פוקוס ופתאום האדם בריא, הוא נותן לו תרופות. אז גם הקדוש ברוך הוא, שהוא בא לרפא את האדם מהחולי, אז זה לא שהקדוש ברוך הוא סתם מרפא אותו, אלא צריך לעבור תהליך, והתהליך הזה, אז התהליך הזה לפעמים הוא מרפא לגמרי, לפעמים מרפא חלק, והעבירה היא לא, כלומר, לכל עבירה יש את צורת הריפוי שלה. ומה כאן היא צורת הריפוי? מה החלוקה בין דרגות הריפוי? זה מה שאומר, שלפעמים צריך
יסורים וצריכים מחוב וצריכים רעות רבות וצרות, זה בעצם מה שאנחנו ראינו בגמרא. מה אמרה לנו הגמרא? אמרה לנו הגמרא ב עבר על קריטות ומיתות בית דין, תשובה ויום הכיפורים תולים ויצורים הם מרקים, שנאמר ופגריתי בשבת פישם ובנגרים אבונם. כלומר, עדיין צריכים את היסורים כדי, בשביל מה? כדי לגמור את הכפרה, מה פרושת הכפרה? כדי שנפש האדם תתרפא מהחולי שלה. כעניין שנאמר, גדול אבוני מנצור, אין גרשת אותי היום מעל פני האדמה, ומפניך אסתר, והייתי נע ונד בארץ, היה כל מוציא יארגני. כלומר, על אף שקין כבר הוא עמד על זה שהוא עשה מעשה לא טוב, וכתוב שהוא גם עשה תשובה, אבל אף על פיכם עדיין לא התכפר אבונו, כמו שהפסוק אומר, כמו שקין אמר, גדול אבוני מנצור, והיה כל מוציא יארגני. דם הוא מביא דווקא את זה. ועל ידי התשובה נסלח רוב אבונו, ושר עיקר העונש, ונבלט מן המוות. כמו שנאמר, וישם השם לקין עוד לבלתי עקות אותו כל מוצאו, ונשאר עליו עונש הגלות, כמו שנאמר, וישב בארץ נות כנמת עדן. ואמרו זיכרונם לברכה, כעונש הטלטול הזה, גם הוא הוקל מעליו אחרי התשובה, כי לפני כן נכפלה עליו גזרת הטלטול, שנאמר, והייתי נע ונד בארץ. והנה הזכיר הטלטול בכפל לשון, ואחרי התשובה נאמר, וישב בארץ נות. כלומר, מה שהוא מביא כאן מהעניין הזה של קין, תשובה של קין הועילה, אבל עדיין נשאר דבר שהוא היה צריך לסבול מחמת העבירה שלו. כאן רבינו יונה מדבר על גמר הכפרה של העבירה, הרפואה, במה? באותם חלקים. בארבע חילוקי כפרה, מה שאומרת הגמרא, ייסורים, דברים שהם בעצם השלמה של התארה של ה... יש לנו רבנו יונה, גם שהוא מדבר בשער ראשון. והדבר הזה בעצם, נאמר כך, שיש דרגות לתשובה. ולא שהתשובה היא, כל תשובה פועלת, אותה פעולה. אבל שם רבנו יונה מדמה את זה לדבר אחר, וגם דרגות התשובה הן תלויות במה? בדרגת התשובה שאדם עושה. רבנו יונה אומר בשער ראשון, באות ת', והנה מדרגות רבות לתשובה. בשער ראשון, באות ת', ולפי המדרגות יתקרב האדם אל השם יתברוך הוא. ואומנם לכל תשובה תימצא סליחה, אך לא תתאר הנפש תואר שלם להיות האבונות כלא היו. כלומר, עוד פעם הוא מדבר, הנפש של האדם היא הוכתמה על ידי מעשי העבירות. והתשובה באה בעצם לתאר, לנקות את הנפש. לא תתאר הנפש תואר שלם להיות האבונות כלא היו. זולתי כאשר יתאר האדם את ליבו ויכין את רוחו כאשר יתבאר. כלומר, הדבר הזה תלוי במה? באיכות התשובה שאדם עושה. וכן כתוב, אשרי אדם לא יחשוב השם לא אבון, ואין ברוחו רמייה. ועכשיו, מה הדוגמה, מה המשל שמביא רבינו יונה? הוא קניין הבגד הצריך כיבוס, כי המעט מן הכיבוס יועיל בו להעביר הגועל ממנו, אך לפי רוב הכיבוס יתלבן. וכן כתוב, עוד פעם, רבינו יונה לא אומר דברים עם משלים באלמה, רבינו יונה, כל מה שהוא אומר, אז הוא מביא מקור לדברים. לדמות את העבירות ככתמים בנפש של האדם, לדמות את התשובה לכיבוס של הבגד, רבינו יונה היה יכול להגיד את זה, כדבר בסברה, לא, רבינו יונה אמר, כל דבר שהוא אומר, הוא מוצא מקור. מקור? הוא לא צריך להגיע לדברי חז"ל. יש לנו פסוק בפסוקים, וכן כתוב, ערב קפצני מעווני. כלומר, בפרק התשובה, בפרק נ"א בתהילים, אז דוד המלך אומר, ערב קפצני מעווני. כלומר, אבון זה כמו לכלוך, ותשובה של דוד מבקש, שהקדוש ברוך הוא באמת יעזור לו לכבס את עצמו מהאבון, והוא קבס הנפש מן האבון. כלומר, הבגד מתנקה מחמת הכיבוס, כפי אשר תכבס את ליבה, שנאמר,
קפסי מראה ליבך ירושלים. אז עוד פעם, העיקר של התשובה זה קיבוס. אם זה קיבוס, הכוונה לפני כן בגד מלוכלך. ובמה תלויה הקיבוס? קפסי מראה ליבך ירושלים. והיינו, מה הכוונה? הכוונה היא ככה. בעצם זה שני חלקים, זה שני דינים. מה שכתוב בפרק א' בשער ראשון, ומה שכתוב בחילוקי כפרה. חילוקי כפרה מדברים, אפילו שאדם עושה את התשובה בדרגה המלאה, עדיין יש עבירות שהלכלוך כל כך גדול, שלא מספיק התשובה לבד לתאר את הנפש, אלא צריך אולי גם איסורים, כמו שהגמרא אומרת, ארבע חילוקי כפרה. בשער ראשון הוא מדבר, אפילו באותה דרגה, דהיינו, אדם עבר ביטל מצוות עשה, אדם עבר הלא תעשה, אז הוא עושה תשובה, כתוב מיד מתכפר לו, אבל מתכפר לו לגמרי, מתכפר לו דבר ראשון שהקדוש ברוך הוא לא יעניש אותו על זה שהוא אמרה את פיו. האם התנקה האדם לגמרי מעברה וחזר לכמות שהיה? זה לא פשוט, זה תלוי במה? באיכות התשובה. ככל שאיכות התשובה תהיה יותר אמיתית ויותר גדולה, כך הפגם שמחמת העבירה שהוא עבר, זה יסתלק. ולכן ארבע חילוקי כפרה, זה עוד לא אומרת שבאמת אדם ביטל מצוות עשה ושב בתשובה, מיד מתכפר לו, כלומר הקדוש ברוך הוא לא יעניש אותו על זה שהוא ימרה את פיו. עד כמה הפגם או היעדר השלמות, הפגם או היעדר השלמות כתוצאה מעשה עבירה, זה כבר תלוי במה? תלוי באיכות של התשובה. ואז כמובן ברור רבותינו זוכנם לברכה, אשרי איש ירא את השם, בעודו איש. רצונם לומר כי תשובת האדם המעולה בימי בחורותיו בעוד כוחה עליו יתגבר על יצרו. אכן כל תשובה מועילה, כמו שנאמר, תשב אנוש עד דקה ותאמר שובו בני אדם, ואמרו זוכנם לברכה, עד דכדוכה של נפש. נו, אז למה אשרי איש ירא את השם באותו איש? אין הכי נמי, ברור הדבר. תשובת האדם מקובלת בכל מצב, אבל עד כמה התשובה הזאת מועילה לתאר ולנקות אותו, הנה חינמי. ככל שאדם עושה את התשובה באותו איש, ברור הדבר שהאיכות של הפעולה של התשובה מועילה יותר לנקות את האדם מהפגמים שמעשה עבירה יצר באדם. אז מה אנחנו רואים? שני דברים. שני דימויים. דימוי אחד, עבירות, אין רק המראה שהאדם ממראה את פי הקדוש ברוך הוא, אלא יש גם מה שהדבר הזה פגם באדם, ואת זה מדמים לשני דברים, לבגד שהתלכלך בכתמים, והתשובה היא כמו קיבוס, ולחולי, והתשובה היא כמו רפואה. והעניין הזה התברר עוד מזה שכתוב בתורה, ועם נפש אחת, תחתה בשגגה מעם הארץ, לעשותה אחת ממצוות השם אשר לא תעשינה, והשם הועדה אליו חטאתו אשר חטא. זה הפסוק שמדבר על מה? זה הפסוק שמדבר על חיוב של חטאת. ואמרו זיכרונם לברכה, כי החטאת תבוא על השגגה בדבר שחייבים על זדונו כרת. ומפני אבון הכרת כי רב הוא, לא תושלם כפרת החוטא גם בשגגה עד שיביא חטאת. ואף על פי שהתוודה על חטאו, כי מבלתי הווידוי והתשובה, לא יתכפר עוונו בקורבן החטאת. כמו שנאמר, זבח רשעים תועבה. ואחרי הווידוי והקורבן, יכופר עוונו, כמו שנאמר, וכיפר עליו הכהן. כלומר, מה הרבנו יונה רוצה להביא ראיה מהדבר הזה? אז בינתיים הוא לא הזכיר את הגמרא שאנחנו למדנו ארבע חילוקי כפרה. הוא בתחילה אומר מהדבר הידוע ומפורסם לכולם, שאדם חייב להביא קורבן חטאת על דבר שזדונו כרת, ועבר על זה בשוגג. עבר על זה בשוגג, האדם הזה ברור הדבר שהוא עשה תשובה. מדוע? כיוון שאם הוא לא עשה תשובה, אז לא היה מתכפר לו בקורבן שהוא מביא. רש"י אומר במשנה, האמת הגמרא בזבחים בדף עמוד ב' כמדומני, שם היא אומרת שבאמת אדם שלא עושה תשובה לא מתכפר לו בקורבן, כתוב זבח רשעים תועבה. רש"י אומר ביומא, כתוב חטאת ואשם ודאי מכפרים, מיתה ביום קוראים מכפרים עם התשובה.
רש"י אומר שם, חטאת ואשם מכפרים, ומסתם התשובה איכה, שאם לא היה מתחרט, לא היה מביא קורבן. מה שאומר, מסתום יש שם גם תשובה, אבל מה שרבינו יהודה מביא פה, ומה שמזמרה ב... לא בזבחים, בחולים, אז בדפי עמוד ב', אז זה וחשים תויבה, אם אדם לא היה עושה תשובה, אז הקורבן שלו, זה וחשים תויבה, הוא לא היה מתכפר בזה. ואז אומר רבינו יונה, אדם הזה עשה תשובה, אז למה הוא צריך להביא קורבן? אדם עשה תשובה קורבן, ומה כתוב בפסוק? בפסוק כתוב שכל עוד שהוא לא הביא קורבן, עוד לא יתכפר לו. אז זה מה שכתוב בפסוק. אחרי שהוא מביא את הוידוי והקורבן, יכופר עוונו כמו שנאמר, וכיפר עליו הכהן. והתבונן מזה. אם השוגג בלתי טהור הוא אחרי התשובה עד שיביא קורבן, מה אז עונש המזיד? נו, אז מה יהיה? אכן יתכפר עוונו בייסורים, כמו שנאמר, והוכח במחוב על משכבו. יתר אל אלוק אבא ירצהו. ונאמר, כי את אשר יאהב השם יוכיח, וכאב את בן ירצה. אז פה רבנו יונה, הוא מדבר על מה? הוא מדבר פה על ייסורים, למי צריך את הייסורים? הוא מדבר על אותו אחד, שאם היה שוגג, היה חייב חטאת. מה זה? זה דברים שזדונו קראת. זה באמת מה שהגמרא אמרה, אחד מחלוקי כפרה, שאדם עבר עבירה שיש בקראת, התשובה ויום הכיפורים תולים, ויסורים הם ממרקים, כלומר, הם גומרים את הכפרה. אבל מה? צריך לדעת דבר, וזה דבר שחשוב לדעת, המבית בבית אלוקים אומר, אבל עוד פעם זה דברים שהם, יסורים מחפרים רק עם תשובה. אם יסורים באים על האדם, והאדם הוא לא חוזר בתשובה, אז זה, כך כתוב גם רבינו יונה, הוא כותב את זה, אז לשווא יקייתי את בניכם, דהיינו, אדם קיבל יסורים, והוא לא עשה תשובה, אז לא מתכפר לו. גם חייבי מיתות בית דין, אנחנו אומרים, לא מתכפר להם, אלא אם כן, הם עושים תשובה. אז מה שכאן אנחנו אומרים, יתכפר עוונו ביסורים, אבל צריך לדעת, וגם הגמרא אומרת, עבר אדם עברה על כריתות ומיתות בית דין, תשובה ויום הכיפורים תולים ויסורים, ממרקים, מה זה ממרקים? גומרים את הכפרה, אבל עיקר הכפרה היא בעצם נפעלת על ידי התשובה, אלא התשובה לא מספיקה לגמור את הכפרה. אז איזה פסוקים הוא מביא, והוכח במחוב על משכבו, יתר אל אלוקה וירצהו, ונאמר, כי את, זה פסוקים באיוב, כבר, והוכח במחוב על משכבו, וההמשך של הפסוקים האלו, ואז יתר אל אלוקה וירצהו, ונאמר כי את אשר יאהב השם יוכיח, וכאב את בן ירצה. ויש, אז זה בעצם היום ונורא, ייסורים. אומר רבנו יונה, ויש עצה ותקנה לחוטא, כלומר רבנו יונה, הוא לא רוצה, לא יודע לכל זה, לייאש את האנשים, להכניס אותם ל... איזה מרה שחורה, איסורים, זה מי יכול לעמוד באיסורים? אז אומר, ויש עצה ותקנה לחוטא במעשים טובים להגן עליו מן המחובים כאשר ידבר. כבר, רבינו יונה כבר לא משאיר אותנו בהרגשה רעה, זה כבר ישר שהוא כותב של איסורים, אז הוא אומר, יש עצה טובה במה? במעשים טובים, כמו שהוא אומר, כאשר ידבר למעלה, זה בהמשך, בהמשך הוא יבהר את הדברים. ועוד יתבהר בתורה, העניין הזה בתורה, שנאמר, כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם, הנה כי הוא צריכה כפרת יום הכיפורים אחרי התשובה, כי עיקר כפרת יום הכיפורים עם התשובה, כמו שאמרו זוכנם לברכה, מיטה ויום הכיפורים, הם מחפרים עם התשובה. יש הרי מחלוקת בין רבי וחכמים, האם אנחנו אומרים יום הכיפורים מחפר בלי תשובה, או מחפר עם תשובה, צריכים דווקא תשובה. ולהלכה אנחנו אומרים, שיום הכיפורים, לפי דעת חכמים, אז לא מחפר אלא עם התשובה, כפי שאנחנו דיברנו לפני כמה שנים בביאור של דברי רבנו, מחלוקת רבי וחכמים. טוב, זה תחילתם של הדברים, דהיינו, דבר ראשון, תשובה. אנחנו חושבים לפעמים תשובה, אדם עובר עבירה, עושה תשובה, הכל, זה לא פשוט. זה תלוי גם באיכות התשובה,
ותלוי גם בגודל החטא שהוא חטא, עד כמה אדם בעצם פגם וקלקל בנפשו.